מה דעתך על התערוכה ועל הגלריה? ראיתי את התמונות של פיטר רובין דרך הבעלים של האוסף שלו, אז ידעתי למה אני באה, לא באתי להפתעה. אבל יש הרבה דברים שראיתי בקטלוגים ולא ראיתי במציאות, אז זה כמובן תמיד אחרת לראות את זה לא בקטלוג. אני אוהבת את הדברים היותר אבסטרקטיים שלו, יש להם הרבה כוח. את האבסטרקט היותר מינימליסטי אפילו, שמזכיר באמת אומנות אמריקאית. אבל אומן מאוד ורסטילי, אז יש באמת המון דברים, בכל דבר יש את החן שלו, בכל סגנון יש את הדברים המעניינים שלו. הוא גם אומן בינלאומי וגם אומן יהודי, זאת אומרת הוא מאוד ורסטילי, זאת אומרת הוא מביא מהכל, מכל העולם שלו ומכל העולמות שבהם הוא חי.